הפועל חדרה מתארחת היום אצל דלית אל קרמל במסגרת המחזור השישי של ליגה א' צפון, עונת 2016-17, שתי הקבוצות עולות לכר הדשא. היום יחסרו בחדרה משה כחלון ואסי גומה. אנחנו רואים שדודי הלל חזר להרכב. וגם אלעד נרדע משחק כנראה כבלם. עכשיו קרמר חוטף כדור, משחרר לגנון, עדיין גנון מקשיט את הרחבה, כדור אצל אזולאי, עדיין אזולאי, ניסיון ביתה של זלקה אבל כדור נבלם. כן, הזדמנות ראשונה לחדרה במשחק, דקה משחק חלש מאוד. עכשיו קרן לדליה, כאמור, דקה 24. כדור קרן קצר, ביתה, והכדור חומק ליד הקורה, הזדמנות ראשונה רצינית במשחק לדליה, דקה 24. הכדור משחרר כדור טוב לקרמר באגף ימין, יש לו זמן. משחרר לזלקה, זלקה לרחבה, והכדור ליד המשקוף, מביתה של ויטלי גנון. הזדמנות ראשונה במשחק לחדרה, דקה 33. עכשיו גלישה טובה של הבאבא, משחרר לדודי הלל. הלל ויטלי גנון. דקה 38. וכדור קרן לחדרה. גנון, מחכה פעם אחת עד הבאבא, שמחזיר לגנון, עובר שחקן, מכניס לרחבה, קרמר, נעדף פעם אחת, והכדור נעדף, עוד הזדמנות לחדרה, דקה 38. והנה העבירה של הבאבא, שירת הצהוב, מיותר לגמרי. הבאבא עם הכדור, תורג'מן לקרמר, קרמר כדור טוב להלל. נבלם לחוץ, נכנסים לדקה האחרונה של המחצית הראשונה. עכשיו תורג'מן, כדור ארוך לזלקה, זלקה נבלם והכדור מחולץ לקרן. קרן לחדרה. עוד חצי דקה לסיומה של המחצית הראשונה. אבי. עוד שתי דקות תוספת זמן במשחק, במחצית הראשונה. כדור קרן מסובב, השוער לא מצליח לתפוס, אבל כדור יצא לחוץ לחדרה. עכשיו גנון מאבד את הכדור, אבל חוטף בחזרה, אבל שוב מאבד. גלישה של דודי הלל, מסוכן. סלים ממש! הגבהה מצוינת של ויטלי גנון! ב-1-0!
מחצית השנייה. עכשיו הצלה אדירה אחרי ביתה של ויטלי גנון. הזדמנות טובה מאוד לחדרה, כבר בדקה 46. וכדור קרן לחדרה. כדור קרן מאגף שמאל, כדור לרחבה, נדף פעם אחת עד הלל, אבל הלל לא מגיע אליו, והכדור מורחק רק עד תורג'מן. תורג'מן שוב בכדור ארוך מנסה לזלקה. טוב, טוב, צא ופס, צא. חדר הזוכה שוב בכדור, זלקה. על הקו, יפה. על הקו לאזולאי. אזולאי מנסה להיכנס פנימה. שוער לא טובה, כדור אצל גנון. ועבירה, בזכות חדרה. דקה 48. גנון ייקח את הכדור. דקה 48. נגיחה פעם אחת, שער! שער! אלעד נהרדעא! דקה 48! 2-0 לחדרה! יופי של התמקמות של אלעד נהרדעא, שחיכה לנגיחה הראשונה ונגח ממטר לתוך הרשת. 2-0 לחדרה, דקה 48. כדור נוספת של חדרה במרכז, כדור אל סלמש, ממש פורץ עם הכדור, משחרר לאזולאי, אבל השוער יוצא ולוקח פעם אחת, שוב אזולאי, כדור עד גנון והכדור נעדף. איזה הזדמנות לחדרה לעלות ל-3-0, דקה 54 וזה עדיין לא נגמר. עכשיו שוב ממש משחרר להילל, הילל הרחבה והצלה מהקו כמעט, ואולי עכשיו זה ייגמר. דקה 53, אם כן, הזדמנות מצוינת לחדרה. תלחץ ביטלי, תלחץ! עדיין לא נגמר, דליה מבולבלת לחלוטין, וחדרה עושה מה שהיא רוצה עכשיו במשחק. עכשיו תורג'מן שחרר לזלקה, הנה זנה חותך, זנה מקבל, מכניס את הרחבה והכדור יוצא לקרן. משחק יפה מאוד של חדרה בדקות האלה. דקה 55 לדודי הלל, ויש עבירה מרחק של 25 מטרים משערה של דליה. חדרה רוצה לחדש מהר את המשחק, אבל השופט עוצר את המהלך. גנון ליד הכדור, בעל הבית לביתות החופשיות היום, אבל הוא משאיר דווקא להילל לבצע. כדור לרחבה, קרמר, בועט פעם אחת. יש כאן נבדל, אבל בהחלט היה מצב יפה וכדאי להכניס אותו לצילומים. דקה 57, כדור של אזולאי לזלקה, דקה 67, טוב, מסירה טובה של המש, אבל כדור לא מגיע לאזולאי. בבא משחרר יפה לקרמר, קרמר מכניס לרחבה, וכאן
שופט הלך אחרי הצעקה של אסי בן מוחה. הוא לא נגע בו בכלל! אם כבר היה יד, שופט! סלים, סלים, בוא חלק! יאללה, סלים, סלים, עוד אחד, סלים! מוחות, תעשה הצגות, יאו מוחות! עכשיו זה מסוכן, אבל יהיה בידיים של טבצ'ניק. עבירה לזכות דליה. לא, זכות חדר. כדור סבל! כ-68. הוא הולך לבבא. לדור חמו. שחרר טוב. זלקה מקבל בחזרה, מכניס שוב את שר אזולאי. עכשיו חמו, שער! דור חמו! דקה 69! במשחק הבכורה שלו כובש! 3-0 לחדרה! תקופה של דליה. דקה 72, כדור לבאב. ביתה, והכדור מעל המשקוף. הזדמנות ראשונה של דליה במחצית הזאת. דקה 72. טוב, קרמר, כדור לרחבה, דמש. ממש נוגח. לא, אבל יש כאן נבדל. נבדל. התקופה. הכדור יוצא לחוץ. ביתה ארוכה של טבצ'ניק, הנה שוב לא הגיע לכדור גול. היה כאן עבירה, אבל השופט לא שורק. חילוץ לחוץ. חטיפת כדור של חדרה, אבל תמניו מתמהמה שם. שחרר כדור לא טוב לקרמר. קרמר יוצא מזה. תורג'מן. קרמר. טעות גדולה של קרמר, מוסר ישר לשחקן דליה. ביתה ליד הקורה, איזה הזדמנות לדליה. דקה 81. ג'מאן יכול להתקדם, יש לו שטח. אבל משחרר, בורח, בוחר בבריאה הכי פחות טובה. ועכשיו חטיפת כדור של חדרה. ביתה והכדור ליד הקורה. החמצה של אלירן שמש. דקה 86, אבל הנה עכשיו זנה חוטף כדור. התורג'מן. התורג'מן בועט, אבל מעל המשקוף. דקה 86, הזדמנות לחדרה. אפילו כפולה. המהלך גדול של אליעזר משפילת כדור. כדור של ממש עכשיו. שחרר לאגף שני, לתמניו, ואין עזרה, עכשיו הוא מקבל אותה מתורג'מן, חמו, תורג'מן, חמו, שר אזולאי, חוזר לחמו, מכניס פנימה, והכדור במשקוף, עוד הזדמנות לאלירן שמש. דקה 88. כדור של חמו. כדור יפה מאוד של חמו לממש. ממש מאבד פעם אחת, אף אחד לא בא לעזור לו. שחרר, שחרר!
עכשיו התקפה מתפרצת לחילוץ מצוין של נרדע, אחד השחקנים היציבים והטובים במשחק הזה. הוא כבר בתוך תוספת הזמן, דקה בתוך תוספת הזמן. כדור לרחבה, חילוץ של קרמר. עכשיו חטיפה של קרמר, אף אחד לא יוצא איתו קדימה, זה הולך לבד. עכשיו לתורג'מן. תורג'מן לאמש, כמה שאמש הפעם יעשה משהו יותר מוצלח. הוא נכנס לתוך הרחבה. קבלת החלטות של אמש לא טובה. עכשיו שוב אמש. קרמר וכדור חוץ לחדרה, דקות אחרונות של המשחק, שניות אחרונות של המשחק. כדור לטמניו, שחרר לאמש. כדור לשל טמניו, וסיום המשחק, 3-0 לחדרה. כל הקבוצה לבוא לפה! בואו לקהל!